שוויץ בניתם. זה לא יעזור לכם. ואם יש בכנסת אנשים כמו סמורטיץ' או שרון גל, ואני לא רוצה לתת עוד רשימה של אנשים, זה בית מחוקקים, זה בית חקקים, מקקים, תעשיית ג'ובים בערבון מוגבל, הנה, חוק נורווגי, עוד כמה ג'ובים, אורן חזה, סגן יושב ראש הכנסת, תגידו, אתם לא מבינים שזה פתיחה? מדינה שמתנהלת כבר חודשים בלי שר חוץ, שמערכת יחסי החוץ שלה התמוטטה טוטלית. ציפי חוטבלי, אלוהים הבטיח לנו את הארץ, אז היא שלנו, יאללה! מדינה בלי שר חוץ במצבנו? לאן אנחנו מגיעים? אבל זה לא מזיז כנראה לאף אחד. סוף השבוע שוחרר בבית המשפט באשקלון מניאק בשם גלעד קליינר. גלעד קליינר הוא מתומכיו של ישי שליסל, אך הוא כועס עליו. וכך הוא כותב: אם כבר החלטת לדקור בפעם השנייה ועוד זמן קצר אחרי שהשתחררת מ-10 שנות מאסר, לא יכולת לעשות עבודה קצת יותר יעילה? לצערי אתה עכשיו לא הולך להשתחרר כל כך מהר, אבל לפחות היית מצליח להרוג כמה מהסוטים הארורים האלה. חבל! צריך לקוות שלפחות אחד משני הפצועים קשה ימות. אדם יהודי עם זקן בד על הראש, שמו גלעד קליינר. אבא שלו היה אחד מצמרת הליכוד, חבר כנסת. בעוד טקסטים שלו, אני לוקח עכשיו את זה רגע למישור האישי. הוא כותב, נתן זהבי, חבל שדוקטור מנגלה לא ערך ניסויים על ההורים שלך. גלעד קליינר, יהודי, דתי, אומר לאדם אחר שנחשב יהודי, חבל שדוקטור מנגלה לא ערך ניסויים על ההורים שלך. או לחילופין, עוד משהו, הוא חלום חיי, הוא כותב, אותו גלעד, שמחבל מתאבד פוצץ באמצע הפגנה ויקטול בבת אחת את יגאל רמב"ם, סתיו שפיר, דפני ליף, תמיר חג'אג', רגב קוטונס, שיר נוסצקי, וכמובן את נתן זהבי עם מח שימו ושם זכרו של הנאו-נאצי הזה. אתם מבינים? היום בתוכנית אצל גבי גזי, עורך דינו תמר בן גביר, שהפך להיות הלהיט מספר אחד היום בתחום של עריכת הדין, אומר, מה רוצים את גלעד קליינר? אז הוא אמר כמה דברים. והוא שחרר אותו הביתה. כבתי המשפט צריכים מהפכה דחופה. שופטים משחררים אדם כזה? שאומר דברים כאלה? זה צריך מעצר עד תום ההליכים ולשלוח אותו ל-10 שנים בצוהר, להרחיק זבלים יהודים כאלה מהחברה היהודית. זה גוש בשר תמה עם מחשבה תמאה, הוא לא היחידי. ישנם יערות ג'ונגל, יערות גשם אדירים עם אנשים מהסוג המסריח הזה. ואני אומר לכם פה במצח נחושה, אלה אלפים של יהודים מסריחים, פושעים, שהורסים את העם היהודי ואת המדינה הזאת. ואם היה אלוהים, הוא היה שונא אותם.